אחים ואחיות יקרים, בימים אלה של התגייסות לאומית להתמודדות עם מגפת הקורונה, אני מבקשת להודות ולהכיר אתכם על פועלכם המקצועי יוצא הדופן ותרומתכם לחיזוק ולקידום הבריאות בחברה הישראלית. תודה גדולה וחמה מקרב לב. אנו בעיצומה של תקופה קשה ומאתגרת שמציבה אותנו האחים והאחיות בלב העשייה. מוטלת על כתפינו אחריות עצומה. אתגר גדול. אני סמוכה ובטוחה שנעמוד בכל היעדים ונמלא בהצלחה ובמיומנות את כל המשימות המוטלות עלינו. הסיעוד במדינת ישראל הוא כוח אדיר של מקצועיות, חמלה ואהבת אדם. יש על מי לסמוך ויש במי לפתוח. אנו נמשיך לפעול מתוך שליחות אדירה להעצמת האחים והאחיות בישראל, להגשמת שאיפתם למיצוי הפוטנציאל האישי והמקצועי ולחיזוק עצמאותם ותרומתם המקצועית לתהליך הטיפול. אני גאה להיות חלק ממשפחה מקצועית גדולה ומאוחדת של אחים ואחיות בישראל ומברכת אתכם בברכת בריאות טובה, אביב של צמיחה וחג פסח שמח.